אני שמח לחזור לאשקלון אחרי הרבה שנים שלא הייתי כאן לאולם הזה, לעיר. הזיכרונות שלי מאוד מאוד מתוקים וטובים מהעונה האחרונה שהיינו כאן, למרות שסיימנו קצת באכזבה, אבל הייתה לנו עונה מדהימה עם קהל מדהים שדחף אותנו. אני מקווה מאוד שהקהל הזה יחזור בפלייאוף וידחוף את הקבוצה, כי באמת אנחנו צריכים את העידוד של הקהל ואת התמיכה שלו. כבר ביום שלישי אנחנו משחקים כאן בבית נגד מכבי רמת גן. זו סדרה קשה מאוד של הטוב מ3, ואנחנו צריכים באמת את כל תושבי אשקלון שיבואו ויתמכו בקבוצה. אני אבוא ולהביא את הניסיון שלי לעזור לקבוצה הזאת לעלות ליגה, אבל אין ספק שיש פה חומר שחקנים טוב שיכול לעשות את העבודה הזאת. ואני פה בשבילם, אני פה בשבילם ואני פה בשביל העיר, ונעשה את הכל באמת בשביל שהקבוצה הזאת שנה הבאה תהיה בליגת העל.